יעלה חבר הכנסת משה זלמן פייגלין, סגן יושב-ראש הכנסת. תודה, אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה. ראשית, ברצוני לי לשאול את כבוד שר השיכון וידידי אורי, שאלה מאוד פשוטה: לא בונים בירושלים. זו כבר הקדנציה השנייה שממשלת הליכוד, ממשלת המחנה הלאומי, לא בונה בירושלים. הייתה איזושהי כותרת בעיתון מקור ראשון ביום שישי האחרון בשתי הקדנציות האחרונות של ממשלת הליכוד התקבלו 24 אישורי בנייה בלבד בירושלים. ירושלים נמקה, האוכלוסייה עוזבת, כולל האוכלוסייה החרדית אגב, אין בנייה. והשאלה אם לשם כך, אם לא לשם כך נוצרנו כדי לבנות בירושלים, אז מה הרבותא? הרי בכוחך לאשר את הבנייה הזו. ראיתי גם את התשובה שנתת שם בעיתון, שבעניין הזה נא לפנות אל ראש הממשלה. עלי אני חייב לומר שהתשובה הזו לא מקובלת. אם אנחנו לא יכולים לבנות בירושלים, וזה בוודאי חלק מרכזי מכל בעיית הדיור במדינת ישראל, אז אולי מוטב שנהיה באופוזיציה וניתן לממשלת השמאל לנהל את ענייני המדינה, ולפחות הפגנות תהיינה, אז נראה את הליכוד ואת הבית היהודי וכמובן את כולנו יחדיו מפגינים מול ראש ממשלת השמאל. אבל כששר שיכון ועוד שר שיכון מהבית היהודי פשוט לא חותם, ובכוחך לחתום ועל פי חוק תהיה בנייה בירושלים, הדבר הזה לא יעלה על הדעת. אני רוצה, ברשותך אדוני יושב הראש, לגעת בארבעת הנקודות המרכזיות מדוע מחירי הבנייה כל כך יקרים בארץ. הסיבה המרכזית והמהותית ביותר היא העובדה ש-93% מקרקעות המדינה נמצאות, מן הקרקעות לבנייה נמצאות בידי המדינה. זה דבר שאין לו אח ורע במדינות החופש בעולם. ושימו לב לנתון הבא, חברי חברי הכנסת: מתוך 7% הפרטי הנותרים, 50% או למעלה מ-50% הם אלו שמנוצלות בסופו, מגיעות בסופו של דבר למימוש ולבנייה. מה זה אומר? זה אומר שבסופו של דבר המדינה מחזיקה את הקרקע ולא מפשירה אותה לבנייה. כלומר, צריך להיכנס לאיזשהו תהליך של הפרטת הקרקעות לציבור הרחב. זה הנושא הראשון. הנושא השני הוא כמובן הבירוקרטיה, ועדות התכנון והבנייה, שאין טעם להיכנס לזה, ובוודאי שלא בזמן הקצר שיש לי. והנושא השלישי הוא המיסוי שכבר העלה חבר הכנסת וקנין, והרביעי הוא כמובן העובדה שלא בונים ביש"ע, ומשום כך המחירים מרחק 20 דקות משם בלב הארץ הם מאוד מאוד כבדים. ואני רוצה לגעת בנקודה אחרונה, ברשותך אדוני יושב הראש. בימים שבהם אנחנו מדברים על קיצוצים, קיצוצים בקצבאות ילדים, קיצוצים קשים מאוד שיורדים באמת, שחותכים בבשר החי, נתבשרנו אתמול על מסיבה רעבתנית שעלתה 11 מיליון שקל, אוי לה למדינה שבזמן שמקצצים בקצבאות ילדיה, נשיאה מבצע מסיבת יום הולדת רעבתנית שכזאת בתקציב מטורף שכזה. אני זוכר, אדוני יושב הראש, שקיבלתי כמה וכמה הזמנות לבר מצווה מתלמידים, והילד אומר: החלטתי לא לקיים מסיבת בר מצווה, ואני מבקש את המתנות ואת הסכום שההורים שלי התכוונו להקצות למסיבת הבר מצווה שלי, להקצות לטובת צדקה, וכך אני רוצה לחגוג את הבר מצווה שלי. תראה באיזה עזות מצח, באיזה חוצפה נשיא המדינה בתקופה כזו של קיצוץ מפיותיהם של ילדי ישראל מבצע מסיבה רעבתנית כזאת, עם כל מיני ידוענים מכל העולם שבאים בחצי מיליון דולר או משהו כזה כדי עצם ההופעה שלהם. איזה חוסר איזון, איזו אטימות, ומדינה שלמה מריעה למלך הזה שמרקד לו עירום מול כולנו. תודה רבה אדוני יושב ראש. תודה לחבר הכנסת משה זלמן פייגלין.